דלבי כעדה שם אל הבא. פעד מתי ברכיותי ועמי מעקותי וחי יכון וביום יכון וחי יכון לפעול בית ישראל והגולה בזמן קורי בן רועמן. שירי שם אל הבא מרח לאדם ולמלמי על מהיו התפרח והשתבא והתפעל והתפומה והתנסה והתעדל והתעלה והתעלה שם אל דבושה ורוחו. ללא מיקו ברכות השירות התשפחות ונחמות תאמירם ועלמה בן רועמן. יהיה שלמה רבו משמעיו חיים עלינו ועל כל ישראל בן רועמן. עושה שלום במרובה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל בן רועמן. שלנו זרקו לצד אחד ואת הנעליים זרקו לצד שני. נכנסנו לחדר הרומים, בלי בגדים, כמו ביום שנולדנו. כאן ניתן לנו המספר. מפקד מחנה הריכוז אמר לנו, מהיום והלאה, כולכם מספרים, אין לכם שם, אין לכם זהות. אין לכם ארץ מוצא. כל מה שיש לכם הוא רק מספר. הקירוש של הלוחמים בגטו וילנה ב-1 בינואר 1942. אסור לנו ללכת כצאון לטבח. נוער עברי, ציירים יהודים. אל תאמינו למה שאומרים לכם. מ-80,000 היהודים בווילנה נשארו רק 20,000. איפה הם היהודים? שהליטאים לכו לעבודה, מי שיצא משער הגטו לא חזר. כל מהגשטאפו לוקח מכן מגיע לפונר, ופונר הוא מוות. נכון? אנחנו חרשים ואף אחד לא שומר ומגן עלינו, אבל יש רק תשובה אחת לרוצח. אנחנו צריכים לשמור ולהגן על עצמנו. נשמור
נתנגן, נתנגן על נשמיתנו האחרונה.